מנשמוכס חברים יקרים, היום אני הולך לדבר על החבילת ההרחבה החדשה שהולכת לצאת בקרוב לבטלפילד 1 שיקראו לה אפוקליפסה. החבילת ההרחבה אמורה לצאת בחודש הבא ותאריך הסופי שלה עדיין אינו ידוע. בינתיים קיבלנו מידע באתר הרשמי של המשחק מה יהיה בתוך החבילה עצמה. כשרק הוציאו את השם של החבילה חשבתי שהולך להיות חבילה קטלנית ביותר בגלל השם שלה, ואחרי שראיתי מה החבילה הזאת כוללת אני לא חושב שהשם שלה מצדיק את התוכן שלה. החבילה כוללת 5 מפות חדשות שמחולקות לשתי קטגוריות. 3 מפות רגילות ושתי מפות אוויריות. למפה הראשונה יקראו פאשן צ'נדלי, וזאת מפה שהולכת להיות ממוקמת בעיירה ליד בלגיה. לפי התיאור שלה, ואני מצטט, פעם עיירה שקטה ליד בלגיה, ועכשיו נוף זוועתי של דם ובוץ. תפלס דרך ההריסות ותתפוס מחסה בחורבות של העיירה. למפה השנייה יקראו קפורטו. התיאור של המפה הזאת היא: תלחמו בחפירות בהרים ליד נהר איסונזו. תלחמו בתור האוסטרו-הונגרים נגד הצבא האיטלקי במעלה ההר. עכשיו, איך שזה נשמע, המפה תהיה בשיפוע. הקבוצה אחת תתחיל במעלה ההר בתור המגינים, והקבוצה השנייה תתחיל במורד ההר בתור התוקפים. אם המפה תהיה בנוף הרי, וכנראה שלא נראה הרבה מחסה, והיא תהיה יחסית כנראה פתוחה. למפה השלישית יקראו נהר אסום, ולפי התיאור שלה נאמר שהשדות החיטה ליד הנהר נהפכו לגיהנום ממתחי ארטילריה הרסניים. המפה הזאת כנראה תהיה מפה לא קלה, ולפי התמונה נראה שכל מה שיהיה במפה הזאת זה רק שדות חיטה, והכל יהיה פתוח ללא שום מחסה. למרות שאני חושב שהמפתחים של המשחק יוסיפו קצת חפירות באמצע בשביל לא לעשות את המפה יותר מדי שטוחה. כנראה יהיו שם הרבה צלפים במפה הזאת, אז תתכוננו. למפה הרביעית יקראו רזורס אג'. המפה לא תהיה נגישה למשחק הרגיל, וכנראה נצטרך לשחק בה רק דרך מוד חדש שהם יוסיפו, כי המפה הזאת תתרחש רק באוויר. זאת אומרת, קרבות מטורפים באוויר מעל המפה הררית של שלג. למפה האחרונה יקראו לונדון קולינג, וגם היא תתרחש רק באוויר. נשחק מעל לעיר הבירה של בריטניה, במוד חדש שיקראו לו Air Assault. לדעתי המפה הזאת אמורה להיות יפהפייה, ויהיה תענוג לשחק בה. בנוסף למפות האלה, אנחנו נקבל נשקים חדשים. 6 נשקים, ועוד כמה נשקים כמו סכין קצבים. בנוסף, נקבל גאדג'ט חדש ל-Assault Class, והוא יהיה נשק נגד מטוסים. הנשק יהיה דומה לנשק נגד טנקים שנצטרך למקם אותו על הרצפה או על איזה אבן בשביל שנוכל לראות דרכו. ובנוסף גם אנחנו נקבל 2 מטוסים מפציצים חדשים. זה כל המידע שקיבלנו אודות החבילה הזאת שאמורה לצאת בחודש הבא. לדעתי אין בחבילה הזאת שום דבר שצועק אפוקליפסה, ואת האמת זה לא ממש משנה. החבילה נראית מעניינת ביותר ואני לא יכול לחכות עד שהיא תצא. אז זהו חברים, אשמח אם תרשמו בתגובות מה אתם חושבים על החבילה שאמורה לצאת. תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון ומצאתם אותו מעניין ומועיל, אל תשכחו לשבור את הכפתור הלייק, תירשמו לערוץ לעוד תכנים מטורפים, ואנחנו נתראה חברים בסרטון הבא.